שלום לכולם, אני יוני, ואם ראיתם את הסרטון האחרון, זה הסרטון טרול שעשיתי על דוד, אבל היום החלטתי ככה, פעם ראשונה שאני עושה סרטון כזה. טוב, לא פעם ראשונה, כאילו עשיתי סרטון כזה כבר כזה לפני 3 שנים, אבל זה סרטון כבר די רציני. אני רוצה לדבר איתכם על צרכנות נבונה. זאת אומרת, לקנות מוצר ולהיות מרוצים ממנו כמה שאפשר. אז אני אתחיל לדבר נגיד על אוזניות, כי אני גם קניתי אוזניות לפני אה, חודשיים, משהו כזה, ואני מרוצה מהם, כאילו בכללי אני מרוצה מהקנייה שעשיתי. ואני גם אתן לכם עצות איך גם להיות מרוצים, איך לקנות מוצר שאתם באמת תקנו אותו אחרי כמה ימים, או אחרי שבוע אתם תגידו לעצמכם, וואלה, זה היה שווה את זה, אני מרוצה ממה שקניתי, אתם תרגישו טוב עם עצמכם. אז אני אתן לכם עצות. דבר ראשון, נגיד, דרך אגב זה אותו דבר לגבי עכבר, מחשב. לגבי משחקים זה לא ככה, כי משחקים זה די שונה, כי משחקים בשביל מישהו אחד זה יכול להיות טוב, בשביל מישהו אחר זה יכול להיות לא טוב. אוזניות בעיקרון, אם הן לא טובות, אז הן לא יהיו טובות לכולם. אתם מבינים? דברים כאלה. אז אתם רוצים לגשת לקנות אוזניות. דבר ראשון, איזה סוג אוזניות אתם רוצים? האם אלה אוזניות גיימינג או אוזניות בשביל מוזיקה? נגיד בחרתם גיימינג, כמו שאני עשיתי, כי אני משחק, אז אתם צריכים לקבוע, להציב גבול לעצמכם, כאילו להחליט מה התקציב. נגיד 300, זה התקציב שאני איתו קניתי את האוזניות. 300, ועכשיו אתם רוצים ללכת ולפני המחקר ולפני זה שאתם מחפשים בגוגל, מה חשוב בשבילכם שיהיה באוזניות? האם אתם רוצים איכות שמיעה טובה, מאוד טובה, וזהו, מספיק? או שאתם רוצים גם שעם המיקרופון, שכאילו יהיה מיקרופון עם האוזניות? שזה בשבילי משהו שמאוד חשוב. זאת אומרת, אני קניתי אוזניות שיש מיקרופון שמחובר אליהם, וזה בשבילי היה משהו מאוד מאוד חשוב. אז אחרי שהחלטתם, גם, אתם יודעים, אחרי שהחלטתם את זה, תחליטו. אתם רוצים איכות טובה בשמיעה ואיכות לא משהו ולהתפשר על האיכות של המיקרופון, או שאתם רוצים לנזן את זה. כי באוזניות של היום מה שפשוט עושים זה או שהאיכות שמיעה מאוד טובה והאוזניות והמיקרופון הוא חרא, או ההפך, או שיש אוזניות כמו שיש לי שגם השמיעה טובה וגם המיקרופון הוא טוב, שזה משהו שאני מאוד אהבתי, משהו שהוא מאוד חשוב בשבילי בתור צרכן, בתור אחד שקנה אוזניות כאילו. ועכשיו אחרי שבחרתם את זה, לכו לגוגל, תגלגלו בגוגל what are the best headset for $60, נגיד $60, 300 שקל זה יותר מ$60, אבל נגיד. ואז יהיו לכם אפשרויות וזה, ותראו אוזניות. קודם כל תראו בכלל את מגוון האוזניות שיש, זאת אומרת את השם עצמו, את השם של המוצר. ואחרי זה אתם צריכים להשוות בין המוצרים ולקרוא ביקורות, ואתם יודעים, יש ביקורות שהן כאילו אמיתיות לגמרי, זה לא איזה מישהו מהחברה טוב, יכול להיות אולי שיש מישהו של החברה, אבל אני בכל מקרה מאמין לביקורות האלה. אולי אני מטומטם שאני מאמין לביקורות האלה, אבל יכול להיות שלא כדאי לי להאמין לביקורות שאני רואה באינטרנט, אבל לי באופן אישי זה די עוזר, אני נעזר בזה. אחרי זה אתם צריכים אתם יודעים ככה להחליט, לבחור נגיד מספר אוזניות שאתם מעוניינים בהם, ואז להצטמצם ולצמצם ולצמצם את נגיד 5 אוזניות שנראות אחלה. ואז אתם רואים, אתם מחליטים מתוך
ה5 האלה, איזה אוזניות אתם לא רוצים לקנות. אתם מורדים אוזניות, אתם מורדים מוצר אחד, עד שאתם מגיעים למוצר האחד הזה שאתם לדעתכם הוא מתאים בשבילכם. ומה שאתם צריכים לעשות זה להשוות את כל האוזניות, את האוזניות לאוזניה אחרת, את האוזניות לאוזניות אחרות, וככה לראות מה הכי טוב. אני אישית יש לי הייפרקס קלאוד משהו כזה, לא זוכר, וחשבתי לקנות סטיל סיריוס ברבע 2, אבל בסוף החלטתי שלא, שאני אוותר על זה, ואני בסדר עם האוזניות האלה שיש לי עכשיו. זאת אומרת, אוזניות ב-315, האוזניות הקודמות שהיו לי הן היו חרא אוזניות ברמה של השמיעה, לא, השמיעה סבירה מינוס, ויש באגים עם האוזניות, כל מיני שיט. אז בכל מקרה, אני מקווה שהצלחתי לעזור לכם. אני מקווה שתצליחו באמת ותהיו מרוצים מהקנייה שלכם. אם אתם יודעים, אני מקווה שהצלחתי. אני מקווה מאוד שהצלחתי לתת לכם איזשהו כיוון באיך לקנות את האוזניות או מוצר אחר. בכל מקרה, תודה רבה וביי.